ערב טוב, עם ישראל היקר, הסיפור המרכזי, תוכנית נוספת שלנו כאן בערוץ 20 מאולפנינו בירושלים, השלמה והנצחית והמאוחדת וכל מה שצריך, ברדוגו, ערב טוב. ערב טוב, בועז. מה שלומך? ברוך השם, ברוך השם יום יום. ראש חודש אדר, משנכנס אדר מרבים בשמחה, מקווה שזה יהיה חודש טוב לעם ישראל, שניצא מצרת המגפה הזו. גם ארז צדוק איתנו כאן, ערב טוב. ערב טוב. ואתה יודע, ברדוגו, אומרים באדר ונהפוך הוא, וזה מה שאצל גדעון סער אומרים, הם בטוחים שהם הופכים את הכל עם השמאל. גדעון סער, אני לא יודע מה זה ונהפוך הוא, גדעון סער כבר התהפך, גדעון סער על מלא מלא, כבר בצד השמאלי, הוא עשה את ריצת האמוק, יותר מהירה מאהוד אולמרט ומציפי לבני, אל תוך מנעמי אולפני התקשורת. גדעון סער היום הוא כבר שחקן, איך אומרים, הוא מדבר בלפורית, הכוונה בלפורית כלשונם של המפגינים בבלפור, בשפה בוטה יותר, כמו מומרים בדרך כלל. בדרך כלל כשאתה ממיר את דתך, אתה לוקח את הגינונים הכי קיצוניים והופך אותם לשפת הדיבור שלך. גדעון סער, שבעצם הוא יקיר האולפנים, כי זה עיקר כוחו, עיקר כוחו בתקשורת, בעבודת שטח רבת שנים, אבל גדעון סער בסוף, גם ראיתי הרבה מאוד בדיקות, ואני מכיר אותו כל כך הרבה שנים, הקריזמה שלו, אם דיברנו על ניסן קורן כפקיד ההסתדרות, הוא באמת סוג של פקיד, לא רוצה לפגוע בפקידי השומה, להגיד שהוא דומה לפקיד שומה, גדעון סער משלב איזשהו סוג של יצירת מוצר, שהאולפנים מנסים לייצר ולמכור, ובלבד מה שנקרא להכשיל, את בנימין נתניהו, אבל אני אוסיף עוד דבר אחד. אצל גדעון סער יש דבר אחד נוסף, אצל המפלגה שלו. רוח עמוקתא מסלאח א-דין, רוח עמוקתא שורה על המפלגה שלו. דינה זילבר, חברה מאוד קרובה של האוזר ושלו במשך מאות שנים. גם אביחי מנדלבליט, היועץ המשפטי לממשלה, הוא בידידות די קרובה עם גדעון סער. יש לי איזושהי מחשבה שבעצם אחרי שהם הקריבו, שרפו את ניסן קורן, את בני גנץ, זה הפרויקט החדש של המוקטה בסלאח א-דין. מעניין. לקראת הבחירות הבאות. תעקוב, תעקוב אחרי הדברים, שים לב, גדעון סער לא מדבר שום מילה כנגד המערכת המשפטית. גם אותה תוכנית שלו שהוא פתח איתה, היא כל כולה לשמר את המוקטה, את היושבים במוקטה, וגם את בית הלורדים, היושב על הגבעה. הפקיד ששומר על הפקידים. בדיוק. הוא הפקיד, פקיד השומה, שבא לשמור על הרשות הרביעית הפקידותית, ועל הרשות השלישית, השופטת, ובעצם האנשים שלה. ארז, הציונות הדתית, שמענו אתמול את ראש הממשלה בנימין נתניהו, כן ציונות דתית, לא בן גביר? כן, אתה יודע, ראיתי באחד מערוצי התעמולה את הרעיון של בן גביר. אני לא רואה אגב ערוצי התעמולה, אבל ראיתי את זה באינטרנט. בן גביר מדבר, שואלים אותו על הרב כהנא. אז הוא אומר, אני מעריך את הרב כהנא, אבל דרכי לא דרכו ועמדותיי לא עמדותיו. מה שמו בסטרייפ כל השידור? בן גביר נקודותיים, אני מעריך את הרב כהנא. הינדוס תודעה קוראים לזה. זה שמו כל השידור. עכשיו, כל מי שראה את זה, בן גביר מעריך את הרב כהנא, בן גביר הרב כהנא, נוציא את בן גביר מהליכוד, בן גביר לא יהיה שר, וככה התקשורת משנה את המציאות. מנסה לשנות. מנסה לשנות. כי זה לא עובד. לא, אי אפשר להגיד ש... זו אמירה מאוד כוללנית להגיד שזה לא עובד. שנים של הינדוס תודעה, שנים של אנשים שמטפטפים לך, פס הקול של הרבה מאוד ישראלים, פס הקול שלהם הוא רזי ברקאי. פס הקול שלהם הוא רינו צרור, הם מדליקים את הרדיו ושומעים את זה. אבל זה פס קול של השמאל. לא, לא, במשך שנים, עד ההתהפכות לפני מספר שנים, ועדיין פס הקול של המיינסטרים הישראלי הוא אולפן שישי, עם אמנון אברמוביץ', עם הגילויים של רביב דרוקר, שרקדני הבלט האלה שהתיימרו במשך שנים לספר על עצמם שהם אובייקטיביים, או של נחום ברנע בידיעות אחרונות, שהיום בפה מלא אומר, אני כן רוצה שנתניהו לא ילך, אבל במשך פס הקול הזה שלו, והסיפור שהוא סיפר לנו, שנים על גבי שנים. ויש קבוצה מאוד גדולה, שמי שמכיר אותה, כולנו גדלנו איתם, שפס הקול הזה השפיע עליהם. השפיע עליהם. טוב, חברים, הולכת להיות כאן תוכנית אש, מעניינת. בואו נראה מה מצפה לנו. הערב בסיפור המרכזי, חשיפת ערוץ 20. כך התנהלה התובעת בתיקי ראש הממשלה, ליאת בן ארי,
בחקירתה בעיריית ראש העין, מתלוננת על אכיפה בררנית, רדיפה והטלפות, וטוענת, לא ידעתי, לא ראיתי, לא שמעתי. מיד, התמלילים המלאים. בחירות 2021, ראש הממשלה ממשיך במסעו במגזר הערבי, היום חנוכת תחנת משטרה בשכונת ג'ואריש, מול ביקר במרכז חיסונים בזרזיר. מיד באולפן, חבר הכנסת ניר ברקת. מגפת חדשות הכזב מתפשטת, קבוצות וואטסאפ ופייסבוק, קבוצות שקרים בנוגע לחיסונים בצהל, וקורות לחיילים לא להתחסן. וגם, לראשונה מזה עשור, מיסיונר נוצרי נעצר באשדוד, אחר שהטיף וחילק לילדים חומרים הקוראים להמרת דת. הסיפור המרכזי מתחילים. הסיפור המרכזי, יצאנו לדרך, הלל ביטון רוזן, אתה כאן מביא חשיפה היום, תמלילי החקירה, כן. של יד בן ארי, ויש שם חומר שאפשר להגדיר אותו אפילו פצצה. תקשיב, אנחנו עובדים על החומר הזה כבר מספר שעות, והחומרים שם הפתיעו גם אותי, שאני מכיר את החשיפות שאתה כבר חשפת עליה בעבר, ועוד עיתונאים נוספים. תמלילי החקירה, כפי שאנחנו נביא אותם הערב כמסמך עיתונאי, מעניינים מאוד, חמורים להבנתי, גם כן מאוד. יש שם סתירות, יש שם הרבה מאוד פעמים את התשובה, לא יודעת, אין לי מושג. טוב, אנחנו עוד מעט... מעניין מאוד. עוד מעט נראה את הדברים האלה, אני בהחלט, את החומר שראיתי שם, הוא בהחלט חומר אפילו, נגדיר את זה כך, מדאיג מאוד. מאוד מדאיג. מאוד מדאיג. חבר הכנסת ניר ברקת, את הליכוד, ערב טוב. ערב טוב, מה שלומך בז? בסדר גמור, אתה יודע, אנחנו חיים מבחירות לבחירות אומרים, זה לא כדורגל, זה נהיה יותר מכדורגל, יותר משחק, מאשר משחקים יש בחירות. ואללה. אבל אנחנו לא בענייני כדורגל, דיברתי כאן קודם לפני כמה דקות עם ברדוג, עם הפרשנות המעניינת על נושא של גם גדעון סער, שמאל על מלא. תראה, בגדול יש שתי חלופות לציבור הישראלי. או ממשלה בראשות נתניהו, שהיא בימין, חזק בימין, עם ניסיון, עם הישגים, או ממשלה שמרכז הכובד שלה הוא בשמאל, עם תלות מוחלטת במרץ ובלפיד וגדעון סער, ולכן זה לא משנה מה הם אומרים. ההרכב הקואליציוני, החלופה היחידה למחנה ימני בראשותו של נתניהו, זה מחנה שהאוריינטציה שלו היא שמאל בראשותו של לפיד, כי הוא המפלגה הגדולה וכולם יהיו הזנב שלו. ולכן אני חושב שהאתגר כול, זה לא גדעון. השאלה היא, למי מצביעים? ללפיד, או לראש הממשלה נתניהו. אלה שתי החלופות לראשות ממשלה. ועכשיו, תראה איזה אתגרים יש לנו במדינת ישראל. יש לנו את האתגר הענק, הבינלאומי. תראה איזה הישגים השיג ראש הממשלה בתקופתו של טראמפ, ואיך הוא הגן עלינו. אני זוכר, הייתי ראש עיריית ירושלים. איך הוא הגן עלינו, וידע לתמרן מול נשיא אובמה, שדעה שלו אחרת לחלוטין. מי ידע לייצג את מדינת ישראל מול הממשל האמריקאי, אם צריך להגן עלינו, אם צריך לדעת להשיג הישגים. הרקע, הניסיון, הידע שיש לנתניהו, לא דומה להיות. אני רוצה לשאול אבל בנקודה, אני שואל על גדעון סער עצמו, כי הם אומרים בפירוש, אנחנו, אין לנו בעיה לשבת בשמאל, עם השמאל, השמאל על מלא, ממה זה נובע? מסינה, מכינה? הרי בן אדם שהיה בימין פתאום מתהפך בצורה כזאת. תראה, זה באמת מפתיע, כי זה בעצם אובדן דרך. אני שייך למחנה הלאומי, יש לנו תפיסת עולם, מוצקה, אנחנו מובילים את המדינה, ראש הממשלה מוביל את המדינה, עם תפיסה, מוצקה, עם היסטוריה, ואתה פתאום מסתכל על בן אדם שהיה חלק מאיתנו, ופתאום עמדותיו התהפכו. מה קרה? איפה היית עד הרגע שהחלטת ללכת למקום אחר? הסכנה הזו יכולה לקרוא גם לחבר הכנסת נפתלי בנט, ניר ברקת, זאת אומרת, הרי אנחנו מזהים ש... גם נפתלי בנט לא בא ואומר, אני במחנה ימין, אומר, אני ממליץ על עצמי, ואנחנו מבינים קצת פוליטיקה, בעצם הוא אומר, אני קונה כרטיס כניסה למסע ומתן עם שני הצדדים, ויכול להיות, והמסע ומתן עם לפיד יעלה לי טוב יותר, או אני אקבל יותר, זאת אומרת, גם יכול להיות שנפתלי בנט מסמן דרך מסוימת דומה. אם אתה מסתכל על העבר, אני זוכר שהוא היה בבית היהודי, והפך לימינה, ולימין חדש, ועכשיו עוד פעם ימינה, שאלה טובה אתה שואל, ואני למען הסר ספק, ממליץ לכולם, אם אתם לא רוצים ספק, תצביעו מחל. זו התשובה המוחצת. יש סיכוי ל-61 על אמת. עכשיו אנחנו פה, רק אנחנו באולפן, אין לנו מאזינים. אף אחד לא שומע? כן, אף אחד לא שומע. יש בכלל סיכוי כזה? חד משמעית. ארבע פעמים, שלוש פעמים הלכתם ולא השגתם. חד משמעית יש סיכוי. אני אומר לך, קודם כל, אני רואה את האווירה משתנה. רק אנחנו שומעים, איך? קודם כל, האווירה משתנה.
אתה רואה את האווירה, אני רואה שהחיסונים מתחילים לתת את אותותיהם. אנשים מסתכלים, שאתה משווה את מצב המדינה, לא דומות לנו, למדינות הדומות. ארצות הברית, אנגליה, איטליה, ספרד, צרפת, בכל פרמטר אנחנו... בוא נלך פחות... על פרמטר שאתה מכיר טוב, על הפרמטר הכלכלי. מדינת ישראל, כלכלת מדינת ישראל, יציבה בוודאי ובוודאי יותר מכל אחד אחר. עם 160 מיליארד שקלים הגרעון. עם כל האתגרים שיש לנו ויש עוד דברים לעשות. איך מתמודדים עם ה-160? אז רגע, קודם כל אני רוצה עוד פעם לחזור. בהשוואה בינלאומית... אבל נלך גם עם הכלכלה, גם בהשוואה בינלאומית. אין שום בעיה. בכל פרמטר של תחלואה וכלכלה, מצבה המקרו-כלכלי של מדינת ישראל, בוודאי בכל השוואה למדינה אחרת, הרבה יותר טוב. חד משמעית וכולם יודעים את זה. אל תשבו לי לטיוואן. בסדר, ששם כולם הולכים עם מסכות, ללא קשר לכלום. כי הייתי שם. ניו-זילנד, יש שם הרבה כבשים. בסדר, זה לא השוואה נכונה. ולכן, אני טוען... שלושה חודשים סגר היום. וחברים, עם יד על הלב, בניסוי וטעייה, כמו שקורה בתחלואה כזאת, כל המדינות עושות ניסוי וטעייה, כולם עושים שקיעות ומתקנים תוך כדי תנועה. אירופה סגורה כולה עד אפריל. אז הציבור הישראלי רואה ומבין שמצבנו, בהנהגתו של נתניהו, הרבה יותר טוב מכל מקום אחר. בטוח שהוא רואה, כי לא בטוח שהוא רואה, בטוח ש... לא מראים לו את זה. זאת אומרת, מה שערוצי התקשורת מייצרים פה, זה לא מה שאתה מספר לנו כרגע. ברדוגו, העם שלנו חכם. הוא רואה דרך התקשורת. הוא יודע שהתקשורת מוטה. היא מוטה שמאלה. והוא יודע, רגע, משהו לא הגיוני, הוא הולך לרשתות, הוא שומע ערוץ 20. יש חלופות לציבור להבין את האמת. אז האווירה משתנה לטובה. אין לי ספק שזה ישפיע, ואנשים יבינו שכל כותבי הספרים על הקורונה, וכל המליצים, וכל האנשים שיושבים ביציע ומתלוננים, זה לא יעזור. אנחנו בכיוון הנכון, אז איך אנחנו מגיבים? איך תראה הממשלה הבאה? רגע, זה אחד. אני רוצה להגיד לך עוד דבר. ככל שנדע לא לאבד קולות בגוש הימין, וזה, לשם זה הולך, ונהיה חזקים, חד משמעית, אתה תראה שגם אובדן הקולות בשמאל, והבלבול בשמאל יביא את האנשים, גם חוק בדר אופר וכלים אחרים, יצמיחו אותנו, אני צופה ל-35 מנדטים. ללא בנט אתה מתכוון תקימו... אני חושב שכשבנט יהיה חלק קטן... הוא יבין את ה-61. וידע להעביר אותנו את ה-61, חד משמעית לא תהיה לו שום חלופה מאשר להצטרף אלינו, ואז אני בטוח שנדע להסתדר. אני רוצה הערה קטנה, לא שאלה, אבל הערה. כשברדוגו שואל על הכלכלה, אתה יודע, אני הייתי אומר לו שני דברים, וחשוב לי גם שהמאזינים שלנו ישמעו את זה. דיברת על הגרעון, על החובות. החוב שלנו מהתוצר 73%. 73%, בסדר? ארצות הברית נדמה לי 110. גוש היורו 101, ממוצע מדינות המפותחות 125, ארצות הברית מעל 130. שיש לי מומחה כמו עוד ניר ברקת פה, אני אתן לו להבין. וכשאתה מדבר על, אתה יודע, על התוצר, כמה ירדנו? ירדנו 1.4 ברבעון השלישי, היחידה שירדה יותר מאיתנו 1.3 דרום קוריאה, כל השאר הרחק, השארנו למחק. יש לזה כמה סיבות. אנחנו מהטובים בעולם. יש לזה כמה סיבות. קודם כל, הכלכלה שלנו מוטה טכנולוגיה. יש לנו ייצור טכנולוגי, יש לנו את הפוטנציאל לצאת מהקורונה הכי מהר ולצמוח הכי מהר בעולם. הכי מהר והכי גבוה. ולנצל את העובדה שאנחנו נצא הראשונים מהקורונה, לעשות יותר ייצור, לדעת להתנהל יותר נכון, וחד משמעית, אני משוכנע שלשם אנחנו נגיע. הדבר השני, אתה צודק. אנחנו במשמעת פיסקלית מאוד מאוד חזקה. נתניהו הצליח להוריד את החוב תוצר בעשור שבו הוא, עד הקורונה, מכ-70 ל-60% חוב תוצר. זה משמעת פיסקלית שעל זה העולם נותן לנו ציונים מאוד מאוד גבוהים. אני חושב שמוסכם על כולם שצריך להוציא עוד כסף. מה התקווה? איך יוצרים את התקווה לכלכלה טובה יותר, ליציאה לפי התוכנית שלך? צמיחה מהירה. תסביר, תן, כשאתה נותן כותרת, תן גם פרטים. אין בעיה, אז בוא נתחיל ככה. לא הרבה, אבל תן. קודם כל, אנחנו צריכים להקטין את הכישלון של עסקים, את הפשיטות רגל של עסקים, בעוד מנות סיוע, בעיקר לקראת היציאה. עסקים, כשהם רוצים לצאת מהקורונה, צריכים לחדש מלאי, יש להם בעיות אשראי, הם צריכים מנה סיוע, אפשר לתת להם הלוואה שהופכת למענק, על מנת להקפיץ אותם ולהטיס אותם, שיהיה לנו פחות סגירות של עסקים. כי אם אתה רוצה לצמוח, אתה צריך בעמדה הכי טובה. ולניע את המשק. חד משמעית. שתיים, אתה צריך לתת תמריצים לעסקים חדשים. שלא יפחדו לפתוח עסק חדש. שלוש, צריכים לעזור בהסבת עובדים, להשקיע חזק מאוד בתשתיות. לצפון, אני הייתי שם את התשתיות, בעיקר לפריפריה. מתעדף את הגליל גולן, את הנגב, את הערבה. תשתיות מה? רכבות, כבישים? רכבות, שדות תעופה במחניים ובדרום. כמובן, כבישים, תשתיות נכנס גם
דברים שמחוללים ביקושים. מוסדות תרבות, פנאי, על הכל זה כסף, זה המון כסף. יש לנו השקעה, תשתיות. זה השקעה שמחזירה. אני יודע, בסדר. כשאתה משקיע בתשתית, אתה צומח יותר מהר יום אחרי. זה זמן קלאסי. אני דיברתי על זה כמה פעמים עם ראש הממשלה. יש קונסנזוס שלא לפחד להוציא כסף. חכם. לא להוציא סתם כסף, להוציא כסף שמחולל צמיחה, מייצר ביקושים בפריפריה. כי מנדלבליט לא נותן לכם, מנדלבליט לא מוכן. זה בכלל הזוי בעיניי שהוא מתערב. אבל ברגע שאפשר, ואם אפשר עכשיו, מצוין. אני לא הייתי ממליץ, גם אם אי אפשר את כל החבילה, בוא נראה מה כן, כל מה שהצד השני יסכים, בוא נריץ אותו. איך אתם עובדים עם אחד כזה כמו מנדלבליט? בוא תסביר לי את האמת. הבן אדם הוא יועץ. יועץ משפטי לממשלה, והאיש הזה מחליט בשבילך מה שתעשו. יש לזה פתרון. אתה הרי קם בבוקר, אתה צריך לראות מה מנדלבליט אומר כדי להמשיך את היום שלך. הפתרון המערכתי זה שצריך להעביר חוק חדש. מניסיוני זה יעבוד, וזה פותר חלק גדול מהבעיות. לכל נבחר ציבור, ראש ממשלה בוודאי, שרים, ראשי ערים, לא רק מנכ״ל שהוא משרד אמון. גם יועץ משפטי, גם גזבר, גם מהנדס עיר, עמדות מפתח שהם בראש הפירמידה, שעוזרות לך לממש את המדיניות שלך, אתה רשאי להביא את מי שאתה רוצה, ולא במכרזים ולא בנעליים. לא ועדות איתו. כל נבחר ציבור רוצה להצליח. הוא רוצה להביא את האנשים הכי מקצועיים. אבל גם מי שמון יכול להתהפך. אז תחליף אותו במקום. מה? זה זכותך לפטר אותו. איש שמון זה בדיוק העניין. תחליף אותו במקום. ולכן, עכשיו, כולם זה הצעת לחוק. חוק שאתה מתכוון להעלות אותה אחת משמעית, זה דבר טריוויאלי שצריך להניע אותו. לכל נבחר ציבור, בכל מפלגה, בכל מקום. ואז אתה נותן למנהלים את הכלים המשפטיים, הגזבריים, התכנוניים, ואז אתה, ממילא כולם כפופים לחוק. אתה חייב לעבוד לפי חוק. היה לי מקרה כזה. היה לי, כשהייתי ראש העיר ירושלים, יועץ משפטי שירשתי, לעומתי, אל תשאל איזה צרות היה לי. אני לא הצלחתי לממש את מה שאני רוצה. הוא הלך לאטום את בית יונתן, ואני חשבתי שזה לא נכון, וצריך להסדיר את כל השכונה, ליהודים ולערבים כאחד, והוא הודיע לי שהוא קובע. החלפנו, בסוף הלכתי לתהליך. כמה זמן לקח לך? שנה תהליך שבסוף הוא החליט ללכת, בסדר? יום לפני שהגשתי את התהליך לשלוח אותו הביתה. בממשלה זה לוקח 20 שנה, לא הצליחה. החלפתי יועץ משפטי. ואתה יודע מה קרה? כל הבעיות שלי נעלמו. פתאום, אותם דברים שהיו בעייתיים, פתאום הכל נהיה חיובי. כמו ששאול מרידור עזב את האוצר, פתאום הוואקום הזה של... השתחרר הברז. השתחרר כל הברז. עדיין יש שם המסינג שעושה בעיות. במקרה של היועץ המשפטי לממשלה, צריך לעשות הפרדה. מדובר על זה לא מעט, להפרדה בין התובע, שהוא צריך להיות כמו שופט, לבין יועץ משפטי, שהוא צריך להיות יד ימינו המשפטי של ראש הממשלה. יגיד לו בחדרי חדרים מה הוא חושב, ויגבה אותו. ואם ראש הממשלה יחשוב שהוא לא עשה עבודה טובה, יגיד לו, תודה רבה, אני מחליף אותך עם מישהו אחר. זה צריך להביא לו פתרונות, אתה אומר, ולא סגירות. פתרונות לבעיות שראש הממשלה מציג. ייעוץ נטו. חד משמעית ייעוץ. ניר, היה בסקר, אחד האתרים המובילים בשוק ההון, סקר של 20,000 גולשים, שוב, אנשי שוק ההון. שר אוצר, מי יהיה שר האוצר הבא, מי צריך להיות? אתה על 23%. ישראל קץ על 14%. אתה רואה את עצמך כשר אותה? הוא גם קיבל הבטחה בבחירות הקודמות. הוא היחידי, האמת, ברדוגו יסכים איתי, היחידי שלא התווכח. אגב, אני אוסיף לשאלה... לא עשרש. זה לא עניין שלא עשרש. אני אוסיף לשאלה, רגע. היחיד שמשחק קבוצתי... והבין את העניין. ועובד למען הניצחון בלי רמה אישית. ואני אוסיף לשאלה שבסך כל הכלכלה במצב אנחנו רואים, מצוין יחסית לעולם, אני רק אוסיף עוד משפט אחד. ניר ברקת, לא אומרים שפחו של אדם בפניו, אבל מקצת נגיד, הוא, איך אומרים, רץ למרחקים ארוכים. תפקיד משרד האוצר, שר האוצר זה רק אחד התפקידים. בדרך ליד. התפקיד הראשי שלו זה היעד ההוא, הגדול, אבל הוא... ולא בדרך של חליפי. בוא נעשה סדר. הוא לא אוהב שזה, כי לוקחים את זה. בוא נעשה סדר. קודם כל, אני שחקן קבוצתי. שתיים, אני תומך בנתניהו. אני מול נתניהו לא מתמודד, שיהיה ברור. ועכשיו, בשורה התחתונה, אני לא מדבר עכשיו על תפקידים. עכשיו צריך לנצח את הבחירות. ואני נכנס לעובי הקורה, כל מה שצריך ממני, אני אעשה בשביל לעזור לליכוד. אתה אומר את זה לשרים, אתה אומר פה את שיתוף פעולה. לכל אדם, לכל אחד. ודאי, איזה שאלה. אתה נכנס מתחת תעלומקה ואומר, עכשיו אנחנו במסע הזה כדי לנצח את ה-61, אני מוכן להיות מפועל במה ועד השחקן על הבמה. ברוח ז'בוטינסקי,
בדיוק, אני, מה שצריך, זה, אמרתי ברוח ז'בוטינסקי. ברוח ז'בוטינסקי, אמרתי. אגב, לניר יש הרבה תוכניות, יש לו תוכנית לפיתוח יהודה ושומרון, אני יודע, תוכנית כלכלית, ויש לו מגוון רחב של תוכניות שהוא בא ומציג, וגם קצת שבחו של אדם בפניו. תוכנית צפון, תוכנית דרום, כל התוכניות הללו, אנחנו כרגע, אגב, אני מדבר עליהן, וברור לי שזה ברוח הליכוד, ואני יודע, אני מכיר את נתניהו, הוא מאוד אוהב את התוכניות שאני מציג לו. כולם כרגע ממוקדים בקורונה, כיוון שאני לא בממשלה, יש לי קצת יותר זמן להתעסק עם תוכניות של מחרתיים, ולהסתכל 30 שנה קדימה, ולהבין, תן לכם דוגמה, חשובה דווקא, אני דווקא חושב שהציבור צריך לדעת. בעוד 30 שנה, תושבי המדינה יוכפלו, כמות התושבים תוכפל. ועכשיו, אני אגיד לך, התושבים הלא יהודים, התושבים הלא יהודים בצפון יוכפלו, והלא יהודים בדרום יוכפלו, ובירושלים, וביהודה ושומרון יוכפלו. אבל גם היהודים יוכפלו, והשאלה רק איפה יחליטו לגור. איפה יחליטו לגור היהודים? נכון להיום, רובם נמשכים לגדרה חדרה. ואם אנחנו לא נפעל להפוך את הצפון ואת הדרום אטרקטיביים, לכאלה שזוגות צעירים ירצו ללכת לגור, אנחנו בבעיה קשה מאוד. ולכן, היעד זה לטפל בכלל האוכלוסייה, בצפון ובדרום, בכולם, כמו שעשיתי בירושלים. אבל גם לדאוג לכך שיהודים יבינו שכדאי, לא רק נכון וחשוב לשמר ולפתח את כל חבלי ארץ ישראל, אלא אנחנו צריכים לוודא שהאוכלוסייה בצפון תשולש, כן. ובדרום פי ארבעה. אלה תוכניות לטווח בינוני ארוך שצריכים לשים אותם היום לשולחן, אני אעסוק בזה לא מעט. אני רוצה בחצי מילה לשאול אותך, היית ראש העיר ירושלים, תגיד מה שקורה היום בבלפור עם האוהלים והפרעה לשכנים, בארבע בבוקר, בשלוש, יש שם מלון צמוד, אתה יודע, אני נמצא שם לא מעט, אני שומע בארבע בבוקר מה שהולך שם עם השכנים המסכנים, בני 90 יש שם, כלי רכב שחונים על מדרכות, אנרכיה שלמה, כתובות על קירות. אתה יכול להבין איך משה ליאון מוכן לדבר כזה אצלו בעיר? אצלך זה היה, היית מקבל את זה? זה לא משה ליאון, זה משטרה ושותפות עם העירייה. תראה. פיקוח זה עירייה, זה לא שותפות ולא מעירייה. אין שום בעיה עם הפגנות. ויש סדר. והעירייה קבע כללים שמותר עד 11 בלילה, אסור לישון במקום. קבענו כללים ללא קשר לכלום. ולצערי הרב, אני רואה שבממשלה הדו-ראשית הזאת, הפריטטית, לצערי הרב, חלק מהדברים שלא מקובלים בעיר ירושלים, קורים. ובגלל הקורונה ובגלל הפריטטיות, אני חושב שיש שם הגזמה. אתם רוצים להפגין, אין שום בעיה. אבל דוחות לכלי רכב שחונים כל היום על מדרכות, זה עירייה, זה לא קשור לשום דבר אחר. בסדר, אני לא מכיר את הפרטים, אבל על פניו, אני רוצה להגיד לך... רעש, הקמת רעש, זה ניידת עירונית. גם בתקופת בחירות, אני חושב שצריך לטפל בזה יום אחרי, כי בתקופת בחירות אני יודע מה יקרה. כשתחילו לטפל בהם, יעשו מזה צימס, והסובלנות של המשטרה ושל העירייה בעניין הזה, שהן באות להרגיע, אני לא בטוח שהצד השני מנצל אותם נכון. בדיוק מה שאמר ברדוגו, רץ למרחקים ארוכים. טוב, מסתדר. מסתדר מאוד. חברים, במשפט סיום. כן. הזדמנות פז. הזדמנות פז. אנחנו הולכים להגיע ל-62, 63 מנדטים בגוש הימין. חד משמעית זה אפשרי. אבל אם אתם רוצים שזה יקרה, יש פתרון אחד. אחוזי הצבעה בימין, בינתיים עוד מותרת תעמולה. זה חשוב מאוד להגיד. חבר הכנסת ניר ברקת, מאוד מודה לך. תודה רבה. תודה רבה. סוף שבוע נעים ושבת שלום, כל מה שצריך. הפסקה קלה, אנחנו מיד חוזרים, ליד בנרי, כל הכותרות מיד. הסיפור המרכזי, חזרנו עוד מעט נהיה עם סיפור ליאת בן-ארי, חתיכת סיפור, כדאי לכם להישאר איתנו. לפני זה מוטי קסטל, כתבנו, נמצא כאן. ערב טוב מוטי. ערב טוב בועז. אז אתה מביא לנו סיפור נוסף מהרשת החברתית, נפלאות הרשת החברתית, מה יש שם הפעם? נכון, הפעם אנחנו מדברים על מכחישי קורונה, אבל הפעם לא בציבור הכללי, הם מתמקדים בצה"ל. הם נגד חיסוני קורונה לחיילי צה"ל, ונגד עידוד חיילים להתחסן, קבוצות ברשתות החברתיות. ובפייסבוק, לא לחיסוני קורונה בצהל, הם מפיצים שם בקבוצות האלה פייק ניוז מוחלט, החיסונים פוגעים בפוריות, הם עלולים לגרום למחלות קשות שמתפתחות עם השנים. המון המצאות. המון המצאות, אנחנו מכירים כבר את ההמצאות האלה, אבל הם טוענים גם על צהל, שחוץ משמעודדים להתחסן שם, גם מאיימים על חיילים, שמי שלא יתחסן ירתקו אותו לבסיס, או שימנעו קידום שלו, כל מיני דברים בסגנון הזה. מה שזה לא נכון, הדבר הזה לא נכון. גורמים בצהל אומרים הדבר הזה לא נכון. בהמשך אני אביא גם את התגובה של צהל הרשמית, שהיא גם אומרת, בצהל אומנם מעודדים להתחסן, אבל אין שום מענישה על חיילים.
אני מציין עוד משהו, אותם אנשים שפועלים בקבוצות, רבים מהם זה אנשים שאנחנו מכירים מארגוני המחאה השונים נגד ראש הממשלה. מזהים אותם ממש שהם נמצאים שם בקבוצות האלה? מזהים אותם חד משמעית, אני לא הבאתי כאן שמות, כי לא קיבלתי... מארגוני הקריים? מארגוני הקריים, גם בקבוצת של ישי הדס המוכרת, הוא אמנם אומר אני לא נגד חיסונים, אלא נגד כפייה, אבל גם הם משתפים את הדבר הזה, זה נראה שהם מנצלים את העניין הזה למטרה פוליטית. ברור, הכל זה פוליטיקה. יש כמה, כן, אבל אני אומר, יש כמה פעילים מרכזיים שאנחנו מכירים, מהפגנות בלפור, שממש מטפטפים את זה בכל הקבוצות שלהם, את אותם דברים, ובואו נקריא את תגובת דובר צהל לנושא הזה. צהל אומר, צהל רואה חשיבות רבה בביצוע החיסונים בקרב משרתיו, על מנת לשמור על הכשירות המבצעית ורציפיות התפקוד. משרתי צהל אינם מחויבים להתחסן, אך גם שיח מעודד בנושא, בכלל יחידות הצבא. נדגיש כי חייל המציר שלא מעוניין להתחסן נגד הנגיף, לא ישפט או יענש, ומדיניות צהל כלפי חיילים שהתחסנו טרם סוכמה, ותיקבע בהמשך. זאת אומרת, גם העידוד של חיילים להתחסן, זה לא שהם אומרים, אם תעשה כך וכך, אז יהיו לך עטבות כאלה ואחרות, כמו שמציגים האנשים הללו, חלוטין לא נכון, המדיניות הזאת תיקבע בהמשך. כן, טוב, וצריך לומר שגם שוחחנו עם גורמים בצהל בעניין הזה, גורמים בכירים שאומרים שפנו לפייסבוק, ופייסבוק תבחן את הנושא. חיל הרפואה, רוצים להוריד גם את הנושא הזה. טוב, מעניין. ארז, תשמע, כן. כל הנושא הזה של הפייק ניוז ברשת החברתית, זה גם עבירה על החוק. הפצת שקרים זו עבירה על החוק. נכון. וכאן אתה לא רואה את המחוקק החרץ ועושה פעולות בשביל העניין הזה. כי מדובר באנשי שמאל שרוצים לפגוע בנתניהו ובסיכוי של הליכוד להקים ממשלת ימין. וזה טוב להם. הבחירות הבאות, וזה טוב להם, זה ברור מאוד בו. אז תשמע, מתנגדי החיסונים, אלה שפועלים בעניין, מורכבים... אבל למרות שראינו את חברת פייסבוק מורידה אתרים איראנים, שגם פעלו נגד ראש הממשלה, הורידו עשרות אתרים כאלה, נכון? נמותי לא מזמן. הורידו, אני אציין שהורידו גם קבוצה בעקבות פנייה שלנו, של מכחישי קורונה. למרות זאת, הקבוצה הזו קמה מחדש, יש לה הרבה מאוד משתתפים. גם את הקבוצה של הקנדי הורידו בעקבות פייק ניוז. זאת אומרת, פייסבוק עובדים בעניין הזה, צריך לומר, זה לא מה שצריך להיות לגמרי, לא על מלא, בוודאי לא על מלא, אבל עדיין עושים פעולויות אולי, אולי שמפריעות להם גם בתפיסה העולמית, לא הישראלית דווקא. בוא, אז תשמע, יש משהו שלא נכנס ככה לתעודה בארץ, וזה אמירה של בלומברג, סוכנות הדירוג, סוכנות, סליחה, הידיעות המובילה בעולם כנראה, שאמרה שהעולם... העשירה גם צריך לומר, גם כן. גם העשירה בעולם, שאמרה שהעולם יצא מהקורונה, יחזור לשגרה תוך שבע שנים. ישראל, חודשיים. זו הכותרת של בלומברג. זה מטורף. לא נתפס. וזה מציק להם. הם לא מסוגלים לשאת את זה. הם לא מסוגלים לסבול את זה. ואת יודע מה? זה כמו שכל כלי התקשורת בוס, ואנחנו מדברים על זה המון, פוגעים בעסקים, פוגעים במובטלים, כשמשחירים את פני הכלכלה תוך כדי שקרים, ופוגעים בהם, מאשים אותם, במקום לעודד אותם להצליח, אותו דבר פה. פוגעים בחיסונים, פוגעים במדינת ישראל, פוגעים בחיי אדם, פוגעים בבריאות הציבור, פוגעים בעסקים, פוגעים בכולם. למה? בגלל אג'נדת רק לא ביבי, כדי שביבי לא יבחר. בואו, יש פה משהו כל כך מצליח, בואו נראה איך הורסים אותו ופוגעים בכולם. זה מדהים, זה פשוט מדהים. צריך להבין מה האנשים האלה עושים, צריך להבין עד כמה אין להם שום ערכים בו אז שמובילים אותם. הזכרת קורונה, אלי ביטון רוזן כאן, בהמשך נהיה עם הסיפור של יד בן ארי, אבל לפני זה קצת התכונה קורונה, מצבנו, איך אנחנו עומדים. אתמול שוחחתי עם ראש הממשלה הרי ברעיון שעשינו כאן הרעיון הבלעדי בערוץ 20, וראש הממשלה אמר, אנחנו בדרך ליציאה, יש חיסונים לכולם, אבל צריך להקפיד על הכללים, אחרת לא נגיע. קודם כל, מבחינת מספרים, מצבנו, איפה אנחנו עומדים? אז מבחינת מספרים, קודם כל, לראשונה, מספר החולים הקשה, כבר יותר מחודש שעמד על מעל 1,000, היום יורד מ-1,000 החולים הקשים, ובעצם עכשיו אנחנו רואים את האותות של מה שקרה כאן בשבועיים שלושה האחרונים. עכשיו, יחד עם החיסונים, שכרגע כרבע ממדינת ישראל כבר התחסנו במנה השנייה גם והראשונה, אנחנו באמת יכולים כבר לראות איזשהו אפקט שלהם. השאלה היא, האם מה שקורה בימים הקרובים, שזה בעצם לאחר היציאה מהסגר, האם ההשפעה ביחד עם המוטציות, אנחנו נראה גל תחלואה בתחילת אמצע מרץ, כפי שאמן טוען, או שמה
גם ההתחסנות היחסית כרגע קטנה, תוכל באמת להקטין את התחלואה המשמעותית, ובעצם למנוע מאיתנו גל תחלואה רביעי. אני יכול גם לתת איזושהי כותרת הערב, אני משוחח היום עם גורם במשרד הבריאות שאומר את הדבר הבא, אם מישהו חושב שלא יהיה מחיר למי שלא בוחר לא להתחסן ובעצם לסכן את חברו, הוא טועה. בסופו של דבר, מי שלא יקבל את החיסון ולא יהיה מוגן בפני נגיף הקורונה, לא יוכל להיכנס לא לאירועי תרבות, לא ללכת לחדרי כושר, לא ללכת לאצטדיוני כדורגל. אנחנו נעשה פריבילגיה חיובית למי שכן מתחסן, וזה בהחלט דבר משמעותי מאוד, ומכאן אנחנו שוב נקרא הציבור, לכו להתחסן. כן. טוב, עלילת, תשאר איתנו כאן על הנושא של ליאת בן ארי. סופר מעניין הולך להיות, לדעתי כל הפרקליטות כבר כאן במסכים. יהיה לכם מעניין, איזה אש, איזה מילים, איזה מילים יש לגברת ליאת בן ארי. אתם לא יודעים, יש לה משפט אחד שחוזר על עצמו מיליון פעם, עוד מעט אתם תראו, פשוט מדהים, מרגיז אותי לראות את אפילו את המילים האלה, לא מעט אנחנו ניגע בזה. מוטי קסטל, תודה רבה לך, תמשיך לעקוב אחר הפייק ניוז הזה, חשוב שאתה מביא את הדברים האלה, כי בסופו של דבר זה מציל חיים, שהציבור ידע את האמת בענייני הקורונה. תודה רבה לך, אנחנו נצא להפסקה קלה, בזמן ההפסקה אנחנו נתעצבן עוד על המלל הזה של ליאת בן ארי, כדאי לכם להיות איתנו, מיד חוזרים. הסיפור המרכזי, חזרנו חברים יקרים עם חתיכת סיפור, צריך לומר, חנוך עוז, חבר מועצת עיר ראש העין, וחבר הוועדה לתכנון ובנייה, ערב טוב לך. ערב טוב, חודש טוב. חודש טוב, תודה שהצטרפת לנו, גם עורך דין יוסי פוקס, פרשננו המשפטי, אפשר להוריד מסכות כן. חברים, זה חלק מהנועל באולפנים, זה בסדר, גם אנחנו כבר ירוקים, כן. צריך לומר. זה נכון. עם התעודות. רואים אל במחלות. ביטון, כן, אל ביטון רוזן. כן. אנחנו משיגים את החומרי חקירה כן. של ליאת בן ארי על עבירות הבנייה שלה בראש העין, ומה? מה יש לנו שם? אז בתחילת חודש נובמבר למעשה משנה לפרקליט המדינה, פרקליטת מחוז תל אביב, וגם כמובן התובעת הראשית במשפטו של ראש הממשלה נתניהו, נחקרת בעיריית ראש העין בדבר עבירות בנייה שבוצעו בתוך ביתה, בביתה שבבעלותה. הערב אנחנו חושפים כאן את תמלילי החקירה כפי שהם היו באותו בוקר בתחילת חודש נובמבר, כאשר ליאת בן ארי מגיעה לחקר יממה לאחר בעלה. צריך לומר גם שהיא נחקרה, דחו לה, והיה שם משחק לא קטן. נחקרה לאחר כעשרה חודשים מאז דבר גילוי העבירה, שזה חריג בצורה חסרת תקדים. אז מבחינת מה שהיה שם, שאלה אותה החוקרת, מי הבעלים הרשומים בנוסח הטאבו? השיבה, אין לי מושג. החוקרת, את מודעת לזה שאת מוזכרת בנוסח הטאבו? אני יודעת שאני נמצאת בהערת הזרה בנוסח הטאבו לצורך המשכנתא ורכישת הבית. שאלה אותה החוקרת, מתי רכשת את הנכס ברחוב אלוף הרב גורן? לא יודעת להגיד את התאריך. מתי נמסר לך הנכס? שואלת החוקרת. לא יודעת. החוקרת, מי משתמש בפועל בנכס? עונה בן ארי, יש שם משפחה. לא יודעת מי, אין לי קשר איתם. ואז החוקרת אומרת את הדבר המעניין הבא. אני אומרת לך שבביקורת שבוצעה בנכס ביום ה-28 ליולי 20, נמצא כי הנכס פוצע לשתי יחידות דיור נפרדות, וכל אחת מהיחידות מוזכרת לצד ג'. מה יש לך לומר על כך? ואז ליאת בן ארי עונה כך. יש לי לומר על כך כי למיטב ידיעתי, הבית מוזכר לסוחר אחד בלבד, והסוחר השני יצא מהבית לאחר כל מה שהרה. עמדתי על כך שיצא מן הדירה, הודענו לו, ואז היא מיד מתקרנת. יותר נכון, אביו הודיע לו, בעלה, אני לא עוסקת בזה בשום אופן. שואלת החוקרת, מתי תוכנן הפיצול בנכס? בן ארי, אין לי מושג. שואלת שוב החוקרת, מי מתכנן את התוכניות לפיצול הנכס? אין לי מושג. החוקרת, יש אישור הנדסי לזה? אין לי מושג. מי המהנדס שאישר? פרטים עליו? לא יודעת, אין לי מושג. מי הקבלן שביצע את העבודות? הוא קבלן רשום? אין לי מושג. אם קבלן לא ביצע מכן, אין לי מושג. כמה שילמת לקבלן? אין לי מושג. האם יש קבלה? אין לי מושג. מתי בוצעו העבירות המתוארות לעיל? אין לי מושג. מי העביר את התוכניות לקבלן המבצע? אין לי מושג. מי פיקח על הקבלן? אין לי מושג. וזה ממשיך. מתי היו את כל התוכניות? אין לי מושג. יש אישור הנדסי? אין לי מושג. מי המהנדס שאישר? אין לי מושג. לא יודעת. מי הקבלן שביצע את העבודות? וכן, ממשיך וממשיך כך. הרבה מאוד פעמים אנחנו שומעים את המילים הבאות, לא יודעת, אין לי מושג. ליאת בן ארי, המשנה לפרקליט המדינה,
פשוט לא יודעת מי נבד הביתה. לפני שניכנס לאובי הקורה, עורך דין יוסי פוקס, משפטן, אתה מכיר את הדברים האלה לא מעט, חקירות לא מעט, אני מכיר, לא, הייתי כתב פלילי הרבה שנים, אני מכיר לא מעט חקירות, אין לי מושג, זה שיח של עבריינים. שהעורך דין שלהם מנחה אותם, תגיד הכל, אין לי מושג. תצא מזה הכי טוב, אל תיפול. מי שבא לו נקי, אומר, אין לי מושג. כן, בוא נאמר כך, זה נראה רע מאוד לאדם מן היישוב, זה נראה חמור מאוד כשמדובר באולי מישהי, לא רק שהיא התובעת במשפט נתניהו, כל הזמן שלנו, אולי בחירת התובעים במדינה בתחום אכיפה כלכלית. זו עבירה... וכמעט שנה יש לה להתכונן לחקירה הזאת גם. זה גם עבירה כלכלית, כמו דברים חגיגות בנייה, ותמיד גם העונשים הם בכנסות. וגם ברור שהיא יודעת. נכון, עכשיו אני אגיד לך, מעבר לשיח של הלא יודעת, אין לי מושג, והיא מפילה הכל על בעלה, אני קראתי את החקירה שלה ושל בעלה. הם סותרים אחד את השני, היא אומרת, בהתחלה אומרת, בעלי רכש את המגרש, אחרי זה שנינו רכשנו את המגרש ואת הבית, בעלה אומר, זה לא אני, ולא אשתי. היא לא יודעת מי בנסח טאבו, אבל היא רכשה את המגרש. לא, ואז היא אומרת, בעלה אומר, זה לא אני ולא אשתי, זה עמותה רכשה. ואני רוצה לומר עוד דבר פה. יש פה, מעבר לכך שזה חריג מאוד, שתיק שבו בוצעה כבר העבירת בנייה, והוזכרו, פוצל, הנכס הוזכר לצדדים שלישיים כבר, ולא מגישים כתב אישום, זה דבר חריג. אני את הדבר באמת המרכזי הבא שמחזק את מה שיוסי אומר, שים לב לשאלה ששואלת החוקרת את בן ארי ולתשובתה. ככה שואלת החוקרת, האם תכננת להוציא היתר בנייה כחוק? באיזה שלב? ובן ארי עונה כך, ברגע שהייתה פנייה מהתקשורת, ולצערי לא מהעירייה. ואז היא שואלת אותה, האם ידוע לך שאת צפויה לעונשים בחוק עקב כך שפעלת בניגוד לחוק התכנון והבנייה על כל המשתמע מכך? בן ארי משיבה, כן, היא מודעת לעבירה שבוצעה בביתה. אז אם היה לנו כאן עוד איזשהו ספק לליאת בן ארי... כן, היא גם מודתה שעשתה עבירה, כאמרה שזה ברף הנמוך, הנוחוז. אתה רואה את החקירה הזאת, עוד מעט אנחנו גם ניכנס קצת לדברים, כי גם בחקירה שלה, אגב, יוסי, אין לא רק סתירות בינה לבין ועלה, יש סתירות בינה לבין עצמה, עוד מעט אנחנו ניגע בזה, לא סתירות, יש שקרים, יש כאן שקרים, בחקירה שלה היא משקרת את החוקרת בתוך החקירה, כבר אנחנו ניתן את הנקודות האלה, כשאתה רואה את הדברים האלה, אתה אולי מבין עכשיו למה לא רצו אותך את החומר. נכון, כי יש להם סיבות טובות, יש לנו עובדת עירייה בחירה, שבעלה הביא אדם מבוגר, עיוור, בין 80 ומשהו, כמעט 90, להתגורר אצלם בבית. והם גם הפכו את המחסן לדירה, כמו שהיא הפכה את המרתף לדירה. העובדת התחננה שלא יכניסו אותה לכתב האישום, ואין ספק שבכל העיר יודעים שהעובדת הזאת לא קשורה, גם לה לא היה מושג באמת. והיא קיבלה את הכתב אישום, והיא הורשעה. זה לא מעניין עכשיו זה שהיא אומרת פה, אין לי מושג, אין לי מושג, אין לי מושג. היא צריכה לחטוף כתב אישום, אם אנחנו מתנהגים כמו במקרים קודמים. אומרים שאנחנו מתנהגים... אבל גם לך ברור שיש לה מושג. בטח שיש לה מושג, אין כזה דבר, היא גם הסבירה שם... מספיק שתקרא את מה שכתבנו עליה כולם, אז היא יודעת בדיוק מה יש שם. היא לא צריכה אפילו להתכונן. הוא קרא הלל שהיא אמרה שם שמתי התכוונת להוציא יותר, אז היא אמרה, מרגע שהתקשורת פנתה, דהיינו, רק מרגע גילוי העבירה היא התכוונה... היא התכוונה ללכת להוציא את היתר. אם לא הייתה מתקשרת לתקשורת, ולא הייתה מתגלית העבירה, וכנרת בראשי לא הייתה עושה את הבלגן הזה, היא לא הייתה באה לבקש יותר. זה מה שהיא אומרת. זה מה שהיא אומרת פה. היא אומרת שמהרגע שהיא שאלה אותה שם, עברתי במודע עבירה, אבל אם לא זה... נכון. אבל עכשיו אני רוצה להוסיף עוד נקודה בעניין הזה. סקרתי קצת את הפסיקה של בית המשפט בפתח תקווה, שבעצם מודן בכל העבירות בנייה בעיר הזאת. ומה החילוק שבית משפט עושה בין הרף הנמוך של עבירות בנייה לרף הגבוה? קודם כל, פיצולים הם הרף הגבוה מול, נאמר, רק מישהו שסטה בשטח של הבית. קודם כל, זה רף יותר גבוה. ועוד יותר, זה כאשר זה כבר הוזכר לצדדים שלישיים, ובכל אותם מקרים מוגש כתב אישום. צריך להבין מה קורה פה. הרי מי זו התובעת? היא מונתה. בעצם היא עובדת מול העירייה, אבל אני רוצה לומר, היא בעצם כל התובעים במדינה כפופים ליועץ המשפטי לממשלה. טוב, אנחנו כבר נמשיך בדיון הזה, אבל בואו נראה קודם כל את הכתבה הליל שאתה הכנת בנושא הזה. בואו תראו. עוד לא, עוד מעט. Okay. יראו לנו את זה. אני רוצה לקחת אתכם, קודם כל אני רוצה לשאול אותך, חנוך, נקודה, שאלה מעניינת. אתה בטוח שזה כל חומר החקירה? אולי גם מסתירים מאיתנו? לא, אני לא חושב... השחרות, הורדות, פרוטוקולים, קומבינות? לא, אני לא חושב שהיא מסתירה. אני גם התקשרתי היום לתובעת וביקשתי ממנה את שאר מסמכי החקירה של הבעל, כי חסר שם, והיא אמרה לי שאין בעיה שהיא תביא את זה. טוב, עורך דין יוסי פוקס, אני רוצה להקריא לך קטע.
בתחילת חקירתה, עונה בן ארי עוד הרבה לפני הלא יודעת, לא יודעת, למרות שגם פה עוד היו לה כמה, אין לי מושג לא יודעת, היא עונה ככה, שאלו אותה לגבי הדירות, המושכרות, אז היא אומרת, על פי, למיטב ידיעתי, הבית מושכר לסוחר אחד בלבד, והסוחר השני יצא מהבית לאחר כל מה שהראה. ואז אני עובר דף. ושואלים אותה, החוקרת שואלת אותה, האם היה בדירה סוחר אחד או יותר? אין לי מושג. אין לי מושג. היא משקרת רק דף אחד, אחד אחרי. יש עוד שקרים, אנחנו ניגע בהם, אבל לפני זה בואו נראה עכשיו את הכתבה הלל שאתה הכנת בעניין הזה, הנה. יש לי תחושה קשה מאוד מכל המהלך הזה. תחושה של רדיפה ושל אכיפה בררנית ומטרידה, שנובעת מעניינים שאינם קשורים כלל בעיריית ראש העין או לענייני בנייה. נובעים ממניעים אחרים לגמרי. אני חושבת שמדובר בהדלפה מקוממת שרק מחזקת את תחושת הרדיפה והאכיפה הבררנית. יכולים לנחש מי אמרה בחקירתה את הדברים הללו? מדובר בלא אחרת מליאת בן ארי, המשנה לפרקליט המדינה לאכיפה כלכלית ופרקליטת מחוז תל אביב, שהיא התובעת של ראש הממשלה בנימין נתניהו. הדברים החמורים שמטילים ספק ביושרתם של שומרי סף וחוקרים נאמרו במהלך חקירה אליה זומנה בן ארי בפרשיית עבירות הבנייה שלכאורה ביצעה. לידי ערוץ 20 הגיע תיעוד בלעדי מחקירתה של בן ארי ושל בעלה אביב שואקי. פרט לתיאוריות קונספירציה על תפירת תיקים והתבטאויות של הרוב בן ארי ועמיתי המגדירים בשגרה כהסתה נגד שלטון החוק, עולה מהחקירה התמונה של חוסר שיתוף פעולה והתנערות מוחלטת של בן ארי ממה שאין עליו מחלוקת. בנכס שבבעלותה בוצעו עבירות. המילים שחזרו על עצמן הכי הרבה בחדר החקירות הן אין לי מושג. החמישי לנובמבר, יום חמישי, השעה 10:06. חקירתה של בן ארי מתחילה. מי הבעלים הרשומים בנוסח טאבו? אין לי מושג. מתי רכשת את הנכס ברחוב אלוף הרב גורן? לא יודעת להגיד את התאריך. מתי נמסר לך הנכס? לא יודעת. מי משתמש בפועל בנכס? יש שם משפחה. לא יודעת מי, אין לי קשר איתם. נמשיך בחקירת בן ארי ושימו לב לדפוס הפעולה. ליאת לא יודעת, לליאת אין מושג. מתי תוכנן הפיצול בנכס? אין לי מושג. מי המתכנן של התוכניות לפיצול הנכס? אין לי מושג. יש אישור הנדסי לזה? אין לי מושג. מי המהנדס שאישר זאת? פרטים עליו? לא יודעת, אין לי מושג. מי הקבלן שביצע את העבודות? הוא קבלן רשום? אין לי מושג. אם קבלן לא ביצע אותם, מי כן? אין לי מושג. כמה שילמת לקבלן? אין לי מושג. האם יש קבלה? אין לי מושג, לא התעסקתי בזה בכלל. מי הבעלים הרשומים בנוסח טאבו? אין לי מושג. מתי רכשת את הנכס ברחוב אלוף הרב גורן? לא יודעת להגיד את התאריך. מתי נמסר לך הנכס? לא יודעת. מי משתמש בפועל בנכס? יש שם משפחה, לא יודעת מי, אין לי קשר איתם. מתי בוצעו העבירות המתוארות לאל? מתי בוצעו הפיצולים? אין לי מושג. מי העביר את התוכניות לקבלן המבצע? אין לי מושג. מי פיקח על הקבלן שביצע את העבודות לפיצול הנכס? אין לי מושג. האם המתכנן ביקר בזמן עבודות הבנייה? אין לי מושג. האם מישהו מבעלי המקצוע ביקש היתר לעבודות הבנייה? אין לי מושג, לא התעסקתי בזה אפילו לא לרגע. האם דיווחת לארנונה על פיצול הנכס? לא התעסקתי בזה. האם היה בדירה סוחר אחד או יותר? אין לי מושג. איכן הסוחר מחנה את הרכב? מאיפה אני יודעת? ממתי קומת המרתף מוזכרת כיחידה נפרדת? לא יודעת, אין לי מושג. מה הסכום הנקבע מכל יחידה? אין לי מושג. למי משולמת הסחירות? אני מניחה שלנו. אין לי מושג. האם הסחירות מדווחת לרשות, לארנונה? אין לי מושג. ממתי קומת הקרקע מוזכרת כיחידה נפרדת? לא יודעת. האם את מודעת לכך שהוחזר כביכול חלק מהמצב לקדמותו, אך לא לפי מה שצריך להיות בהיתר? לא יודעת, לא התעסקתי בזה. גם לאחר שהתערבת כי פורסם בתקשורת? אביב אמר שהחזיר את המצב לקדמותו. לא בדקתי, רק וידאתי שזה בוצע. האם מאז הביקורת האחרונה בוצעו שינויים נוספים בנכס? אין לי מושג. האם עדיין קיים קיר חוצץ בין קומת המרתף לקומת הקרקע? אין לי מושג. לא מעניין אותך לבדוק? לא מכירה ולא יודעת. את מודעת לכך שהמצב לא חזר לקדמותו? אני אומרת לך שזו עובדה. מה יש לך לומר? לא מודעת לכך, צר לי. וכעת לשאלה והתשובה שאולי מתמצתת את דבר העבירה בצורה הטובה ביותר, החוקרת שואלת את בן ארי,
האם תכננת להוציא היתר בנייה כחוק? באיזה שלב? ובנרי עונה את התשובה הבלתי צפויה והתמועה הבאה. ברגע שהייתה פנייה מהתקשורת, ולצערי, לא מהעירייה. ואם למישהו היה ספק בתמימותה של בנרי, השאלה והתשובה הבאה יסירו אותה כנראה לחלוטין. החוקרת שואלת את בנרי, האם ידוע לך שאת צפויה לעונשים בחוק עקב כך שפעל בניגוד לחוק התכנון והבנייה על כל המשתמע מכך? ובנרי עונה במילה אחת, כן. בהמשך החוקרת מביעה פליאה ומתיחה בבנרי. ברכישת הבית את לא מעורה. את רכשת בית, לקחת משכנתה. את לא מעורה בפרטים? נכון, יש לי בן זוג. הוא מעורה בפרטים. אני עסוקה. כאן החוקרת מפרטת בפני בן ארי את העבירות והחריגות לפי ביקורת שבוצעה בנכס על ידי מפקח בנייה, ולסיום שואלת את בן ארי, את מודעת לחריגות הללו? מדוע ביצעת אותן? בן ארי משיבה, לא מודעת ולא יודעת. החקירה ממשיכה. את מודעת לכך ששמך מופיע בעמותה, שבין היתר הנכס רשום על שמך? אני לא בטוחה שאני מופיעה בעמותה. אין לי מושג. הצלחתם לעקוב אחר מספר הפעמים שליאת לא יודעת? שלליאת אין מושג? לא פחות מ-32 פעמים. וכעת לדובדבן, שלוש שאלות פשוטות, שלוש תשובות שונות. שתיים של בן ארי ואחת של בעלה אביב. החוקרת שואלת את השאלה הבאה. ממי רכשת את הבית? לא התעסקתי בזה, אין לי מושג, רק בן זוגי התעסק בזה. ידעתי שהוא רכש מגרש לבנייה, ומעבר לא ידעתי שום דבר. ובהמשך, הסתירה. הבית נקנה בקבוצת רכישה. לא היית מעורבת בכך? ידעתי שאנחנו עומדים לרכוש את המגרש, ועומדים לרכוש את הבית. הלכו לבנק לאומי לקחת משכנתה לבנות את הבית הזה. אז ידעה או לא ידעה? יממה קודם לכן בחקירת בעלה אביב נשאל שאלה דומה. ותשובתו לאלן. אביב, ממי רכשת את הבית שברחוב אלוף הרב גורן? לא רכשתי את הבית, הצטרפתי לעמותה שמתפקידה להקים שכונה ואני חלק ממנה. לא רכשתי את הנכס. בן ארי בתחילה לא התעסקה ברכישת הבית, אין לה מושג. בהמשך החקירה יש לה מושג והיא יודעת. כאשר טוענת שהלכה עם בעלה לבנק לקחת משכנתה לבנות את הבית. ובעלה? הוא בכלל טוען שלא רכש את הבית. בן ארי חשוב להזכיר, הייתה חברת הצוות לחיזוק תואר המידות ברשויות המקומיות, כאשר מונתה על ידי היועץ המשפטי לשעבר יהודה ויינשטיין. האם יש כאן תואר או מידות? תוכלו לשפוט בעצמכם. ויקרא שמה בישראל ליאת אין לי מושג. פרשת אין לי מושג, פשוט מדהים. פרשת משפטים אגב, מתחבר הכל בסופו של דבר. חנוך עוז, אין לי מושג, אין לי מושג, אין לי מושג. תגיד, כך תושבי ראש העין עונים בחקירות? לא, אבל כך עכשיו הם התחילו ללמוד. אתם התחלתם את הכתבה בזה שהיא טוענת שיש פה מניעים שונים. אז גברת בן ארי, איפה המצלמה? אין פה שום מניעים. כל תושבי ראש העין יענו בדיוק כמוך. ולכל ראשי ראש העין לא יעשו משפטים כמו שלא עושים לך. ואם לא יעשו לך, לא יעשו גם להם. אנשים פה, העבירה שהיא עשתה זה עבירה לא של תוספת בנייה ולא של כלום, היא עבירה שהיא מדידה כספית. 50,000 קיבל נכה. אבל אני רוצה להבין ממך. עונה הגברת שיודעת בדיוק מה קרה בנכס, כי תפסנו אותה פה גם על שקרים, עוד מעט עורך דין יוסי פוקס תעשה לנו סדר. אבל עונה כאן השקרנית. עונה השקרנית כאן, שאין לה מושג ואין לה מושג ואין לה מושג, 32 פעם הלל ספר בחומר שיש לנו, אני יכול להיות שיש יותר ואנחנו גם לי אין מושג כבר. אבל עונה 32 פעם שאין לה מושג. אז איך על סמך זה מוותרים לה על החקירה? נכון. על העבירה. על סמך מה? אין להם מושג הרי. אני חושב ויוסי. אין מושג. אז אם אין מושג, תחקרו. אני חושב ויוסי יכול להגיד אם זה נכון מה שאני אומר. אני חושב שמעין לי מושג, אין לי מושג, זה נחשב כאילו אדם שלא שיתף, לא, זה בדיוק הנקודה. לא שיתף פעולה בעצם. זה כדי לא למסור את האמת, יוסי פוקס. אז בוא נאמר ככה, קודם כל, בוודאי שבחקירה, ולא משנה כרגע אם זה עבירת בנייה, בכלל בחקירות שיכולות להוביל לכתב אישום. אין לי מושג, לא יודע, זה אומר שיש לבן אדם מה להסתיר. אוקיי, אלא אם כן באמת טעו בזהות של בן אדם, לא טעו פה בזהות של הבן אדם. עכשיו צריך לומר עוד דבר. היא ניסתה בהתחלה, מלכתחילה, כשהיא הגיבה לראשונה, לחשיפה הראשונה, אמרה, אין לי מושג, אולי בעלי קנה נכס להשקעה. פה אנחנו רואים בחקירות של יום אחרי יום,
גרסאות סותרות של עצמה. שגם היה לה זמן להתכונן לזה. עכשיו אני רוצה לומר לך. מרוב שקרים היא כבר לא מוצאת תייר. עכשיו אני רוצה לומר לך נקודה שבעיניי היא נקודה מרכזית שגם הציבור יבין אותה. אדם, היא עמדה בראש האכיפה הכלכלית במדינה. אדם במדינה, אין אדם שתשאל אותו אם יש נכס שרשום על שמו והוא לא יודע את זה, והוא יגיד, לא ידעתי שיש על שמי דירה או נכס. הדבר הזה, כשלעצמו, מעיד שהוא שקר. אדם, אלא אם כן זה ביל גייטס, יודע בדיוק איזה נכס יש לו. לא מצליחים לקבל תשובה. בעלי רכש, שנינו רכשנו, עמותה עכשיו. ודבר אחרון, אני רוצה לומר, הם מנגנים בתגובות שלהם על זה, שהייתה התכנות להסדיר את היתר. אני רוצה לומר לך, היות והם קנו את זה להשקעה, אי אפשר היה, גם אם אפשרו להם, יגישו ערר, אי אפשר להסדיר פיצול כשזה מדובר בנכס להשקעה. כל החוק הזה של הפיצול, שמאפשר אם הרשות מאשרת, נועד למשפחה, עכשיו זוג מתחתן, ירחיבו את ביתם. ולכן אני מדובר בעבירה לכל דבר ועניין. חנוך, לסיום, מה עוד הולכים לעשות? אנחנו נקבל ממנה את יתרת החומרים, ונשב ונכין את הערר. אתה יודע, אבל אתה יודע שאני רואה עכשיו את הכתבה, אני הייתי עצוב כל השידור, אני פתאום, זה השפעה בצורה אחרת. אני לא חושב שיש זוג בראש העין, או משפחה בראש העין, שמוציאים 1,600,000 על בנייה, ואין להם מושג. אין להם מושג. כאילו, העושר הזה שלה אין לו מושג. לא חושב, זה ככה, זה צעצוע. ויכול להיות שזה גם לא, זה לא הבית היחידי שלהם. מה פתאום לעשות הנחות לאנשים כאלה? מה פתאום לעשות הטבות לאנשים כאלה? כשעושים הפיכה, הכל מותר. כשתופרים תיקים, הכל מותר. תודה לכם, חברים יקרים. עד כאן הסיפור המרכזי. ולנו, חברים, יש הרבה מושג, בניגוד לפרשת ליאת בן ארי, פרשת אין לי מושג. אחרינו הפטריוטים, המשך צפייה מנה, בסוף שבוע נעים.